אתה לרגלי החומה, כל הזמן יריות, רוב היריות היו שלנו, אבל אתה לא יודע של מי. אתה כל הזמן שומע את היריות ואתה רץ. אני אמיתי כהנא, וסבא שלי, מיכאל כהנא, זכה להיות ממשחררי העיר העתיקה והכותל במלחמת ששת הימים. אבל אם תנסו לנחש באיזו חטיבה הוא לחם, כנראה שלא תצליחו. ולא, זו לא חטיבת הצנחנים. אז הלכתי לברר עם סבא מה הסיפור, ואיך יכול להיות שההיסטוריה זוכרת רק את הצנחנים ושכחה את החלק שלהם בשחרור הכותל. קוראים לי מיכאל כהנא, נולדתי שנה לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה, בשנת 1938. נכון, באנו לדבר על מלחמת ששת הימים ועל העיר העתיקה, אבל אנחנו חייבים להתחיל הרבה קודם, כי אם לא נדע את סיפור חייו של סבא עד ששת הימים, לא באמת נבין את משמעות העובדה שהוא היה ממשחררי הכותל. והיינו משפחה, הורים, ואני ואחותי הקטנה. אני הייתי בן 3, היא הייתה בת שנה. העיר צ'רנוביץ, בה גרה משפחת כהנא, היום היא חלק מאוקראינה, ובאותו זמן היא הייתה חלק מרומניה. שנה אחרי שסבא נולד, פרצה המלחמה. אבל לצ'רנוביץ, הצרות הגדולות הגיעו רק כשהיה בן 3. זרקו מאות אלפי יהודים אל ערבות אוקראינה בחורף, בלי אוכל, בלי קורת גג. אחותי נרצחה בדרך. גוי אחד זרק אותה לרצפה, הוא חשב שזה איזשהו משהו בעל ערך, כשהוא היה זה תינוקת, הוא זרק אותה, וכל תשומת הלב של ההורים שלי הלכה אל התינוקת, הזניחו אותי, ואני פתאום נשארתי לבד בין אלפי אנשים שהולכים וצועדים שם. אז זה טראומה שנשארה לי עד היום. בסוף מישהו מצא את סבא שלי והחזיר אותו להורים, אבל הטראומה נשארה. בהמשך התמזל מזלם והם מצאו מקלט באיזו עיירה נטושה בשם ימפול. המצב קצת הסתדר לאט לאט, אבל המלחמה כל הזמן זימנה צרות. וסבא כבר היה בן 5.5 כשהגיעה אליהם הודעה מיוחדת. פתאום הגיעה הודעה שאפשר, ילדים יתומים, אפשר להוציא אותם מטרנסניסטריה ולהחזיר אותם לרומניה. ולמרות שסבא כמובן לא היה יתום, ההורים החליטו לקפוץ על ההזדמנות הזאת ולהרחיק אותו מהסכנה. ולקחו איזו בחורה בת 15 שתשגיח עליו בדרך ברכבת היתומים. ועד היום סבא זוכר את הרגעים של העלייה לרכבת. ולא סתם. הייתה רכבת בהמות, משהו איום ונורא. אמא שלי הייתה איתי, ואני קורא לה, אומר לה בידיים, מנפלף לה ביד, ואומר לה, שלום דודה. אסור לי להגיד, אני הרי יתום. טנטה כתוב בגרמנית. עשיתי לה שלום וחשבתי שזה, אף אחד לא ידע, זו הפסקה קטנה. לא העלינו בדעתנו שזאת תהיה פרידה של יותר מ-18 שנה, כן? ומאז נפרדו דרכנו. לאבא של סבא הייתה משפחה גדולה, אבל מכל האחים והאחיות, רק אחת שרדה את אושוויץ וניצלה. סבא הגיע לרומניה עם הרכבת, ובאביב של 1944, אותה דודה שניצלה, קיבלה אישור לעלות לארץ באוניית מעפילים. ואיכשהו היה לשניהם ברור שהיא לוקחת גם את סבא יחד איתה לישראל. לא היה בכל העיירה אף ילד, ולא היה נתקן, ולא היה מה לעשות שם, הם החליטו שאני אקח אותו ארצה. והילד בן 6, 7, אילו הייתי יודעת את המצב, לא הייתי לא לקחת את הילד לפוליטית, אבל אני לא הייתי מחכה למצב יותר קל להגיע. אז עלינו כמעפילים. כנסת ישראל, אונייה מאוד ידועה. עכשיו ההורים שלי בינתיים חזרו לצ'רנוביץ, וחצי שנה אחרי כן אבא שלי נעצר ונשלח לסיביר. ממשפחה יפה עם שני ילדים, זה מה שנשאר. אחות הקטנה נרצחה, אבא בסיביר, אמא אלפי קילומטר ממנו באוקראינה, ואני ברומניה בדרך לארץ. אבל גם החלק הזה לא עבר חלק. ניסינו להיכנס, שוב חזרנו, ניסינו, והבריטים ליוו אותנו בחזרה. הספינה נעצרה בחיפה ונשלחה לקפריסין. ואצל הבריטים בקפריסין היה נוהל. כל חודש הייתה הגרלה, וחילקו 750 סרטיפיקטים, רישיונות, לעלות לארץ. עשו הגרלה, ומתוך ה-20 אני עליתי. אז עליתי לארץ, הדודה שלי שאני הייתי איתה לא עלתה. הוא הגריל לפניי, ומאוד התלבטתי אם לשלוח אותו לבד, ואני נשארת, אף אחד לא יודע כמה זמן. אז כך החלטתי כן, אבל על הזמן שלו. סבא הגיע לארץ בגיל 9 ונשלח לקיבוץ חפץ חיים. כילד חוץ בקיבוץ הוא עבד, למד, ואחרי שנות התיכון
הגיע הגיוס לצבא. בצבא התגייסתי לנחל, ומשם לנחל המוצנח, זאת אומרת לצנחנים. התפקיד שלי היה, אני הייתי חובש. מה זה אומר בפועל? אתה חייל כמו כל חייל אחר, רק שאתה גם סוחב אלוקה. ואם יש משהו, אז חובש, כולם קוראים לך. השירות הסדיר נגמר, סבא המשיך לאוניברסיטה בירושלים, ובאותו זמן גם פגש את סבתא, רבקה, שמצאה חן בעיניו. התחתנו, ושנה אחר כך נולדה להם בתם הבכורה. קראו לה גלי. שנתיים ההורים שלי הגיעו ארצה. יום הולדת ה-23 שלי קיבלתי הודעת מברק, קיבלנו רישיון לעלות. ואז הגיע גם תורם של המילואים, והעבירו את סבא מחטיבה 80 לחטיבה הירושלמית. חטיבה שהוקמה במלחמת השחרור, ותפקידה היה להגן על כל אזור ירושלים, שהייתה אז כמו בקצה של פרוזדור, מעין מובלעת שקצת מנותקת מהמדינה. שם סבא שרת במילואים, וזה הסתדר מעולה, כי באותה תקופה הם גרו בירושלים, בשכונת קריית משה. בתקופה שלפני מלחמת ששת הימים, לסבא כמובן עוד לא היה מושג שהוא עומד להשתתף באירוע כזה מיוחד, אבל הכמיהה לעיר העתיקה, לכותל ולהר הבית שהיו בידי הירדנים הייתה עצומה. אי אפשר לתאר עד כמה החלום הזה להגיע לכותל, לכל המקומות. אנחנו הלכנו ברגל ממרכז העיר, אם אתה מכיר את ירושלים, עד ארמון הנציב בשבתות. היינו מטיילים לשם כדי לראות את הברושים מעל הכותל. את הכותל אי אפשר לראות. ואז, באמצע טקס יום העצמאות של שנת 67, כך מספרים, הכניסו לרמטכ"ל דאז יצחק רבין פתק שבו כתוב שהצבא המצרי פלש לסיני, ובכך הוא הפר את ההסכם שמדבר סיני יישאר מפורז. ונאצר שליט מצרים לא הסתפק בכך והכריז על סגירת מצרי טיראן בפני ספינות ישראליות, צעד שנחשב בעיני ישראל לעילה למלחמה. כולם פחדו מה יהיה הסוף עם מדינת ישראל, עם מדינת היהודים, היא שוב פעם השמדה. אם הם היו כובשים אותנו, לא 1,000 היהודים, 10,000 היו רוצחים באותה מידה. כי השנאה קיימת, אתה יכול לחתום הסכמי שלום, והנייר סובל כל דבר. וסבא מיד מוקפץ למילואים יחד עם מאות אלפי חיילים. היה אז דבר שקוראים לו סיור כתובות כזה, יש שרשרת, אתה מגייס 4 ו4, הם גלים עוד רב. אני הייתי במגייסים החטיבתיים, כמו שהייתי ממש בין הראשונים שקיבל הודעה שאני צריך להפיץ את זה. סבא מוקפץ למילואים, אבל הוא לא צריך ללכת כל כך רחוק. המלחמה ממש ליד הבית. ומצד שני, סבתא צריכה להישאר לבד עם גלי הקטנה, כשהמלחמה ממש מעל הבית שלה, ובעלה לוחם בחזית. זה נכון, אבל לא היה לי שום תחושות פחד. אולי כי בסוף גדלתי בשואה, אולי כי, אני לא יודעת, היה לי ביטחון מוחלט. המדינה הייתה כולה בת 8, הרגשנו כאילו שהיא בת 800, המקום הכי חזק והכי בטוח בעולם. היה לי ביטחון, משהו כל כך עמוק וכל כך בטוח ומאמין שזהו, אין פה היגיון. ביום שני בבוקר חיל האוויר הישראלי נותן את יריית הפתיחה למלחמה במבצע מוקד המפורסם, שהשמיד את חילות האוויר של האויב ובמיוחד את חיל האוויר המצרי. ברגע הזה היה ברור לכולם שהמצרים עומדים להפסיד. וכשגם הירדנים הצטרפו למלחמה, בצה"ל החליטו לקחת את חטיבת הצנחנים שהייתה מיועדת לצנוח ולהילחם במצרים בסיני ולהעביר אותה לירושלים, להילחם יחד עם החטיבה הירושלמית. אבל עוד לפני שנכנסו להילחם בירושלים, הם היו צריכים לטפל בסביבה. לקחו אותנו לעזור לכוחות מול הטרון. כשהגענו לשער הגיא, כל הפלוגה פחות או יותר הייתה בתוך איזו משאית ענקית כזאת למעלה. ממזרח לתחנת הדלק של היום, היו 2 כפרים שם ערביים. והם ירו עלינו, ואז ממש ניסים שהם, הכדורים ליד האוזן, אחד שזה פגש לו ברגע בעוזי, השני זה פגש לו בכובע פרדה, בסך הכל היה משהו היום, כולם קפצו מן המשאית, אני התכופפתי עד שכולם קפצו, כי בדרך כלל במקום דברים כאלה, הבהלה גורמת ליותר מאשר הכדורים. טוב, זה היה המפגש הראשון שלי עם אש. אחרי התקרית הזאת, הגדוד של סבא חזר לירושלים, ואת הלילה הם העבירו בחורשה גדולה סמוכה לשכונת קריית משה. שם הייתה תחנת קשר שבה היה אפשר לשמוע את כל המתרחש, את כל הקרבות, ושם המלחמה מתחילה לחלחל פנימה. אז שמענו את כל מה שקורה, בין היתר את הקרב בגבעת התחמושת של הצנחנים שנהרגו שם 30-40 חיילים. פתאום הדברים האלה, המלחמה נכנסת לך לראש.
פה נהרגים, שם נהרגים. ומה זה עושה? מה? מה זה עושה לך, שזה נכנס לך לראש? זה מכניס אותך למתח, שאתה עכשיו חייל, מה זאת אומרת? אני לא אגיד לך שפחד. לפנות בוקר הם קמו בחורשה בלי לדעת לאן הם עומדים להיכנס היום. אבל פתאום סבא הבין שהוא נמצא רק 500 מטר מהבית. ביקשתי מהמ"פ לקפוץ הביתה. אז הוא נתן לי, אמר לי, אתה עד 7:30, אתה פה בחזרה, בקיצור, צריך להתפלל. קפצתי הביתה, חזרתי לגדוד, אמרו לה, אנחנו יוצאים לעיר עתיקה, לכבוש את העיר עתיקה. מה אתה מרגיש באותו רגע? שום דבר, אתה יוצא לקרב. אבל זה שזה העיר העתיקה, זה... אתה יודע מה, אני אגיד לך, נקודת ההיערכות לכיבוש העיר העתיקה היה ממש מול הבית של סבא וסבתא, של ההורים של סבתא. יהודית ואחי היואל, שהם האחים הקטנים של סבתא, גיסים של סבא. הם יצאו החוצה לראות את החיילים. מה שהם אומרים, שהפנים שלי היו לגמרי חיוורים, ואני מאמין להם. אני לא הרגשתי, אבל היה בפנים פחד, יש פחד פנימי. הכוח יוצא לכיוון העיר, והיעד הראשון משם היה שער האשפות. אתה לרגלי החומה, כל הזמן יריות, רוב היריות היו שלנו, אבל אתה לא יודע של מי. אתה כל הזמן שומע את היריות ואתה רץ. אתה נכנס לעיר עתיקה, גם שם קיבלנו פתאום אש מהעיר העליונה, אז כולם התכופפו וירו חזרה, ואז כשאני נכנסתי, אז כבר ראיתי כמה חיילים על החומה, והם בדיוק תלו את הדגל. אתה מתחיל לחשוב מה קורה איתך. ואז, ברור שאז מתחיל להתעסק, זה עיר עתיקה, על זה חלמנו כל השנים, זה... ובתוך העיר העתיקה? אנחנו הלכנו לכיוון הכותל. החטיבה הירושלמית הגיעה לכותל המערבי מכיוון דרום. אבל מהסיפור של סבא הבנתי שבשונה ממה שכולם יודעים ומספרים, הם הגיעו הרבה לפני הצנחנים שהגיעו מכיוון צפון. ובכל זאת, כל פעם שמדברים על שחרור הכותל, כולם מדברים רק על הצנחנים. למה אנחנו לא שומעים שמשחררי הכותל היו מהחטיבה הירושלמית? אמרתי לך פעם את השם יקי רשף. יקי רשף היה מ"פ, מפקד הפלוגה של סבא. יקי כמ"פ של הפלוגה, הוא היה מ"פ של ראש כל החטיבה הוא היה. אנחנו היינו הראשונים של החטיבה. וליקי יש את הגרסה שלו לסיפור. לאחר שנכנסתי בפלוגה שלי לעיר העתיקה, והגענו לטווח נגיעה מהכותל, ושם המתנו לצנחנים קרוב לשעה. יכולנו להגיע ראשונים לכותל, יכולנו לנשק את אבני הכותל, ויכולנו לחגוג שם. זאת הייתה החמצה אדירה לחטיבה כולה, לחיילי הפלוגה שלנו. כי במהלך השנים תמיד ישבנו לאורך הקו העירוני, הקו הירוק, ומשם צפינו, ראינו את הר ציון, ראינו את העיר העתיקה, והכבוד הזה להיות ראשונים בכותל הגיע לנו, וחבל, זאת הייתה החמצה אדירה, והסיבה הייתה פוליטית, אבל אני לא אכנס לזה כרגע. הוא טוען שהוא הגיע לכותל לפני הצנחנים, ועצרו אותו כי אמרו לו שזה שייך שחרור הכותל שייך למוטה גור. הוא קיבל את הפקודה לעצור מהקמב"ץ של החטיבה, והקמב"ץ קיבל את ההוראה מהקמב"ץ של הפיקוד. בקיצור, זה בא מלמעלה שעצרו אותו. תתאר לך שהוא היה זה שמשחרר את הכותל, היה נכנס להיסטוריה כמו שמוטה גור נכנס. בכל ספר היסטוריה, מי שחרר את הכותל? יקי רשף. חבל על השם של חטיבת ירושלים. היה יכול להיות, אם לא היו עוצרים אותו, אז היו אומר, חטיבת ירושלים, מי שחרר את הכותל. כי יקי רצה לגייס אותי באיזשהו שלב למאבק הזה. יקי באמת רצה שסבא יצטרף אליו למאבק, אבל תנו לי לספר לכם משהו על סבא. כשצריך להילחם, הוא יודע. אבל כשזה מגיע לכבוד ולקרדיט, בענווה גדולה, הוא פשוט בוחר להישאר מעל זה. ההיסטוריה רוצה את המאורע כל כך חשוב כמו שחרור הכותל, העיר העתיקה, זה עשה גיבורים אמיתיים. אמרתי לי, יקי, תפסיק, זה מאבק חסר תועלת שלך. העם צריך גיבורים, שהכותל שוחרר על ידי גדוד חי"ר אפור מירושלים, מה זה שווה? צנחנים זה צנחנים, אני כשהייתי צנחנה עם כובע אדום, פתאום אתה לא יודע מה זה, עוצרים לך בטמפיאדה לפני הזמן, לפני כולם. היה כזאת יוקרה לצנחנים, עוד היום, כן? לטקסים, לכל מיני מקומות, צנחנים. צנחנים זה, העם צריך גיבורים. אני אישית
לקחתי שיעור חשוב מהשיחה עם סבא, מהענווה הזאת, מהמחשבה על עם ישראל ולא על עצמי, על הכבוד והשם שלי. כי האמת, גם אני השתתפתי בקרבות בלבנון שקצת נשכחו מההיסטוריה, אף אחד כמעט לא מכיר אותם. והנטייה הראשונה היא לרצות שיכירו, שיספרו על החטיבה, על הקרב, על מעשי הגבורה, אבל סבא מזכיר לי למה אני נלחם. אני לא נלחם בשבילי או בשביל השם של החטיבה, אני נלחם בשביל עם ישראל, בשביל ארץ ישראל. ובהמשך חייו, סבא גם היה ממקימי היישוב בית אל, ועשה עוד רבות למען המפעל הציוני והיהודי בארץ. תודה סבא, תודה על מה שנתת לעם הזה ולארץ הזאת, ותודה על השיעור החשוב. יבוא המשיח